נסו להקשיב לשקט. אנחנו במדיטציה. כוח הזימון של המחשבה זה השיעור היום. התחלנו את השיעור בשקט. כמו שאמרתי, הגוף זקוק למחשבה כי היא נותנת לו אנרגיה. המחשבות נותנות לגוף אנרגיה, מטעינות את הגוף באנרגיה. ואחת השאלות הגדולות שאנחנו שואלים את עצמנו, איך אני יכולה להיפטר ממחשבות מעיקות? למה אני לא יכולה להיות פשוט רגועה? למה המחשבות קופצות לי לתודעה? למה אני מאמינה למחשבות כואבות? מחשבות שמזיקות לי, מציקות לי? על השאלות האלה אנחנו נענה בקורס שאני הולכת לפתוח, קורס גרם המדרגה, שההתמקדות בחשיבה היא החלק השלישי של הקורס. אבל בינתיים נחזור לשקט. ממש תביאו מודעות להשראה של השקט על התודעה. אין צורך לעשות שום דבר. אנחנו כבר בבית, בגוף שלנו. התודעה היא הבית. זה די חדש, המודעות שאיננה קשורה בחשיבה. אנחנו כל כך מזהים את המחשבה עם מודעות. מה זה אומר מודעות ללא מחשבה? בואו נעשה את התרגיל הבא. תהיו בעיניים פקוחות, רק תסתכלו על מה שקורה מסביבכם, בלי לתייג את מה שקורה. פשוט תיתנו תשומת לב לחוויה החושית. ניקח קצת רווח, מרחק מהקול שמאיר, מדבר, הקול שחי לנו בראש. ונחוש את האנרגיה שמגיעה במקום המחשבה. בדרך כלל יש אנשים שכל כך רגילים לקבל אנרגיה מהמחשבה, כשברגע שהם הופכים את המצב, כן, הם נהיים בשקט, מיד נרדמים. אנחנו נרדמים. אבל בוא נשאר ערים. אני יודעת שעכשיו ערב בארץ, לילה. וזה בוקר בלוס אנג'לס, אולי צהריים.
בספרד. למצב ההכרתי שלנו לפני המחשבה. ובקורס אני אשים דגש על זה, מה זה אומר תודעה, מהי מודעות, מהי מחשבה, אבל אנחנו לא נשים על זה דגש בקורס דרך המחשבה, אלא דרך החוויה של ההכרה. כלומר, מה זה אומר להיות בחוויית ההכרה? שאין לי קול שאומר לי, את צריכה לעשות את זה, את צריכה להתנהג ככה, ומה הם חושבים עכשיו, מה? תגידי, את נורמלית, את לא רואה שהם לא איתך, הם כן איתך. כל השיח הזה שהוא קורה לנו בצורה אוטומטית. כל כך אנחנו מזדהים עם המחשבה שאין לנו את היכולת אפילו לדעת שאנחנו לא המחשבה. אנחנו האור שמאחורי המחשבה. אז למה בכל זאת אנחנו חווים פער עצום? ומה שאני אומרת עכשיו, יכול להיות שחלקכם מכירים, יודעים. אז מדוע? למה למחשבה יש כזה כוח עלינו? מה זה? מה זה הדבר המסתורי הזה? כוח הזימון של המחשבה, כלומר, שאומרים סוף מעשה במחשבה תחילה. אבל מאיפה המחשבה באה? מחשבה מגיעה מריק, מאין. יש מאין, המחשבה מגיעה מהתודעה. אז סוף מחשבה בתודעה תחילה, יש אור מאחורי המחשבה. אז מה המצב ההכרתי שלכם כרגע? שאלה, תשאלו את עצמכם, ואז תשאלו מי שואל, ואל תענו על השאלה. אלא תתחילו לחוות קשר למרחב ההכרה שהוא לא תלוי בחשיבה. אם היינו תלויים בחשיבה למודעות ולהכרה שלנו, כל רגע שהיינו מפסיקים לחשוב, היינו מאבדים הכרה. היינו פשוט נרדמים או נופלים מתחת לסף המחשבה. האם יש לי מחשבות עכשיו שעוברות בראש? מה זה אומר להסתכל על המחשבה? אנחנו כל כך מזדהים עם החשיבה, שאין אפילו את המרחב הפנימי להסתכל על מחשבה. מה זה אומר שאני מסתכלת על מחשבה, כן? ואני יכולה לשמוע, אני יכולה לשמוע או להסתכל או לצפות, זה אותם מילים, כן? אפשר אולי יהיה יותר קל לומר, אני יכולה לשמוע את המחשבות שלי, אני יכולה לשמוע שאני חושבת מחשבה, להרגיש אותה. למה יש מחשבות שאין להן השפעה עלינו, ומחשבות אחרות יש להן כוח? והסיבה היא שהגוף מגיב למחשבה כאילו זה אירוע במציאות, כאילו זה אירוע אמיתי שקורה לי. הגוף אין לו זמן, הוא הישרדותי לדעת מה זה מחשבה, מה זה אירוע אמיתי. אין? אם אני שומעת איזושהי קול שדומה לאזעקה, אני ישר הגוף נדרך. הוא מזהה, חושב שזה אזעקה, ויכול להיות שזה האופנוע שעבר ברחוב. אז אין לי את הזמן לברר בגוף אם זה אזעקה או אופנוע שעובר ברחוב. קודם כל יש תגובה בגוף. אפשר לקרוא לתגובה הזאת מחשבה או מחשבה רגשית, אבל זו ריאקציה, זה אינסטינקט. אם מישהו אמר איזושהי מילה שמהווה טריגר עבורי, הוא לא התכוון לפגוע בי, אבל אני שמעתי את הצחוק שלו כלעג, זה עשה לי טריגר, זה לא קשור בו. הגוף שלי אומר, פגע בי, הוא העליב אותי, הוא צחק עליי, הוא לא רגיש אליי.
כן? כי הגוף לא יודע להפריד בין מציאות למחשבה, לפרשנות, לדעה. באותו רגע הוא מגיב, קודם כל הוא תגובתי. וזאת האנרגיה שעוברת למחשבה, ואז אנחנו מתחילים להישאב למחשבה הבאה ועוד מחשבה, ואנחנו כבר לא בהווה. אנחנו שבויים באיזושהי מחשבה, ויכול להיות שהפרשנות הייתה שגויה, אבל אנחנו כבר לא יודעים, כי אנחנו כבר מאמינים למחשבה, כלומר לפרשנות, פרשנות היא מחשבה. אנחנו נדבר הרבה בקורס על המרחב, זה לא מרחב של מחשבה, זה מרחב אנרגטי, הקשר בין הגוף, הרגשות והמחשבות, ממש נדבר על זה, איך הגוף יכול לתמוך בנו ברגעים שאנחנו מוצפים רגשית. איך אני יכולה ממש להגן את הנוכחות, את השקט, להגן את עצמי בגוף, שעולה לי מחשבה בראש, וזאת לא תהיה הדחקה, הוא פגע בי, הוא העליב אותי, הוא צחק עליי. ומה קורה לנו כשאנחנו נמצאים עם עצמנו ועם המחשבות שלנו לבד, ופתאום אנחנו מסתכלים על החיים שלנו, ואנחנו אומרים, רגע, איזה מין חיים יש לי, ולמה אני... כן, גוף הכאב עולה, ולמה... למה אני לבד? למה קשה לי? למה אין לי אף אחד? למה לא רואים אותי? למה אף אחד לא מבין אותי? ואני לבד בבית, ויש לי את המחשבות האלה, ואני במצוקה. אנחנו נלמד בקורס כלים מאוד משמעותיים ומהותיים ומהפכניים. לשחרר את עצמנו מהכוח המאפנט של החשיבה וליצור, להפוך את המחשבה לכלי, שזה נקרא זימון מודע, כוח הזימון של החשיבה. ברגע שאני חושבת על משהו, הגוף מגיב. כבר יש זימון, כן? הזימון ויש תגובה. הוא גם משפיע על איך שאני רואה את המציאות. אז התגובות המחשבתיות קשורות לתגובות הרגשיות, קשורות לתגובות של הגוף, הכל זו מערכת אחת. ואנחנו נעבוד בצורה הוליסטית עם הגוף, עם הרגש ועם המחשבה, כשהידיעה העמוקה היא שאנחנו לא הקול שמדבר בראש, אנחנו התודעה שמתבוננת על המצבים שקוראים לה, כל המחשבות, מצבים חולפים, אבל התודעה היא זו שנשארת. וחלקנו, רובנו מבינים את זה במחשבה, את הרעיון, את הקונספט, שאני לא הקול שמדבר בראש, אבל בזמן אמת יש הזדהות מוחלטת. בזמן אמת הגוף כועס, ולא רק שהמחשבה כועסת, הגוף כועס. בזמן האמת אני רוצה לצעוק על מישהו ולהגיד לו, אתה לא בסדר. יש מקרים ש... אנחנו גם נדבר על ההבדל בין פרשנות שמגיעה מתוך גוף כאב. איך אני יודעת להבדיל? כן, שאני לזהות שאני בכלל מושפעת מגוף הכאב שלי וחשיבה שלי מותנית, לבין לזהות שבאמת מישהו פגע בי. אבל איך התגובה שלי לזה לא תהיה תגובה שפוגעת בי? זאת אומרת, אם מישהו פגע בי, איך אני לא מאשימה את עצמי, כועסת על עצמי, רואה את עצמי כקורבן? איך אני לא מייחסת לזהות שלי את המצב? וזה באמת נושא ענק בפני עצמו, כי אנחנו באופן אוטומטי מייחסים לעצמנו מחשבות, הופכים אותם לזהות, למי שאנחנו. משהו נעים לא קרה לי, קרה לי, משהו נעים.
משהו לא נעים קרה לי. דוגמה, אני הזמנתי בעל מקצוע הביתה, ובמקום לתקן הוא גרם לי יותר נזק. נניח הוא נוכל, כן. ועכשיו הוא דורש יותר כסף. נכנסתי לברוך, כי אין לי כסף לשלם לו. דוגמה, כן, הוא גרם לי יותר נזק, לקח בעיה פשוטה, הפך אותה לבעיה גדולה. והתגובה שלי לעצמי, המחשבה למה שעשיתי, זה למה זימנתי אליי אדם כזה? למה אני עשיתי את זה לעצמי? למה אני לא אחראית? למה אני לא בודקת? עכשיו, שימו לב, מה אני עושה עכשיו ברגע זה? אני תוקפת את עצמי. האם יש מישהו אחר שתוקף אותי? לא, רק אני, את עצמי. כלומר, זו המחשבה. אני לא שמה לב שזו מחשבה, כי אני מאמינה שזאת המציאות. אני גרמתי לזה, אני לא אחראית. אני זימנתי נוכל הביתה. סתם דוגמה, כן? לא. זה יכול להיות ביחסים עם... אני זימנתי לעצמי אדם שמתעלל בי נפשית, רוחנית, אני עשיתי. ואני לא שמה לב לדיבור, לקול שמדבר, כי אין לי רווח. כשאני מעמיקה נוכחות, כשאתם תלמדו בקורס להעמיק נוכחות, שזה קשב, איך אני מדברת לעצמי. כי דיבור, כשאני ערה לאופן שאני מדברת לעצמי, אני מזמנת מציאות חדשה לחיים שלי. מציאות של הקשבה, חמלה, וקבלה, קבלת עצמי, זאת אומרת, אהבה, כן? זה לא משנה מה שעשיתי, השאלה מה אני יכולה עכשיו לעשות עבורי ברגע זה. מה אני יכולה לעשות עבורי? אוקיי, הזמנתי נוכל הביתה, גרם לי יותר נזק. מה האפשרויות שלי כרגע? וכשמעמיקים נוכחות, פותחים שער לחשיבה יצירתית ולניסים. קרו בחיים שלי הרבה ניסים, אני חוויתי הרבה ניסים. כשהרפאתי מהנטייה, הייתה לי נטייה ממש דומה לזאת, להאשים את עצמי, לכעוס על עצמי, ובאיזשהו מקום זה היה לי יותר קל. אני קראתי לזה יותר טבעי, אבל זה לא היה טבעי, זה היה הרגל. ובשלב הראשון, להעמיק נוכחות ולהיות רק בשקט, נדמה יותר, כאילו אני הולכת נגד הזרם של הגוף, כן, הגוף הוא תגובתי, אלא... ההרגל הראשון זה לכעוס על עצמי, להאשים את עצמי, להרביץ לעצמי. זה הזרם. אבל אנחנו נלמד בקורס כלים התמרתיים, אתם תרגישו איך יש שינוי, ובמקום להרגיש שאתם הולכים נגד הזרם, זה לא הטבע שלכם, זה ההרגל, כן? תרגישו פתאום שינוי. אם תרגישו שיש נוכחות, שיש כוח של נוכחות, עוצמה חזקה, שצומחת בתוככם, לכן הקורס נמשך חצי שנה, כי זה לוקח זמן. יש לי פה שתי תלמידות מקסימות, אהובות, שהן כבר איתי הרבה זמן, ענת וסתיו, ויש לי פה קסם, של אישה שאני מלווה אותה באופן אישי, מלכה, כבר שנים. היא באמת נשמה ענקית, ואני רואה את השינוי, אני רואה איך הנוכחות חיה בתוכן. והידע הזה, זה לא ידע שאני באה ואני לומדת אותו למוח, זה ידע ש... זה ידע שהוא גדל בתוכנו, זה ידע שהוא אורגני, זה ידע של השראה, השראת הנוכחות. ולכן, כשבאים לשבת, אני אומרת, אל תשבו עם מחברות
אלא תהיו בהשראה, תיכנסו לנוכחות ותקשיבו מתוך ההשראה. מה זה אומר להקשיב מתוך ההשראה? זה ההשראה של האור שלכם. האור מאחורי המחשבה. וזה הזימון הראשון. זימון מתוך התודעה ולא כל כך מתוך המחשבה. אנחנו נלמד מהו זימון הכרתי. וגם איילה נכנסה, איילה אהובה, גם תלמידה, ורונית ורותי. אז תודה לכן שאתן כאן, אני פתאום אני רואה אתכן, איילה ורותי, ורונית. אז הם למדו אצלי את קורס שירת העצים, ומחזור קודם של גרם המדרגה, והם כולן במרחב להתעוררות תודעתית. ותלמידה אהובה אמרה שזה מהפכה, ממש מהפכה. אני השתמשה במילה מהפכה, כי אנחנו נשענים על המחשבות שלנו, בשביל להיות ערות, מודעות, לדעת מה קורה איתי. אנחנו... אז דבר ראשון, אני אתחיל את הקורס, השלב הראשון זה הגוף. אנחנו 3 חודשים, חודשיים. החלק הראשון, החודשיים, אנחנו נתמקד רק בגוף. אנחנו נחווה איך הגוף הוא ריאקטיבי, איך הוא מגיב. נרגיש את השפה התחושתית של הגוף. אבל נחווה את זה ברמה של התחושה ונראה איך הגוף משתנה. חודשיים הבאים אנחנו ניגע בממלכת הרגשות, בעולם הרגשות, ושם אנחנו בכלל נגלה את השפה הרגשית. מה זה אומר? נגעתי בזה בשיעור, זה 2 שיעורי מבוא, אתם יכולים לצפות בהן ביוטיוב, בערוץ היוטיוב. ואני השתמשתי בדוגמה, דוגמה של... אדם שחווה כל חייו מועקה, כאב, כן? תחושה שלא רואים אותו, לא... הוא גדל עם צורך ענק לפיצוי. ממש יש לו בור רגשי. עכשיו, הוא לא מודע לזה. הוא רואה בכל אדם את המושיע שלו, את האדם שייתן לו... ימלא לו את הבור, ייתן לו את הפיצוי על מה שהוא לא קיבל בילדות שלו. והמשקל הזה, המשקל הרגשי הזה, גורם לו לבחור בחירות ולהתנהג בהתנהגויות שבעצם מעיקות, הן מגבירות את השבר, הן לא עוזרות לו. כי הוא שם את כל כובד המשקל. קהל שלו על האדם שהוא חי איתו. האדם הזה צריך, הוא נותן לו את התפקיד לפצות אותו על מה שהוא לא קיבל בילדות. זה רק דוגמה, אבל הוא לא מודע לזה. אנחנו נדבר על השפה הרגשית, ומה זה אומר האנרגיה בגוף? כלומר, כשאנחנו חווים את האנרגיה בגוף, מה זה אומר? מתוך ההכרה, לא מתוך המחשבה. כשאני מזהה את הגוף שלי, את הרטט שלו, את הרטט של הגוף הפנימי, ואני יכולה לזהות אמוציות ורגשות לפני שהם מתפרצים, ולא לדחות את עצמי על הכאב שאני מרגישה. אז מה זה אומר? זה כלים משמעותיים שאנחנו נלמד אותם, אנחנו נלמד את ההתעוררות ההכרתית דרך הגוף, לא דרך המחשבה. זה אומר, אתמול זה עלה בשיעור, שתלמידה אמרה, בעצם זה מהפכני, כי עד היום אנחנו משתמשים במחשבה כדי, כן? כדי להביא אותנו למודעות.
אנחנו הולכים לתודעה. ולתודעה היא אתם, אנחנו. אנחנו מודעים ומזמנים מציאות שבה אנחנו לא נהיה כבולים בחשיבה, החשיבה לא תשתלט עלינו. ואז נוכל להשתמש בכוח הזימון של המחשבה להיטיב עם החיים שלנו, כי אם אני חושבת, פתאום נזכרתי בחברה אהובה, אני הייתי בשנות ה-20 לחיים, הייתי בת 20 והיא הייתה בת 30. היא ישבה והסתכלה עליי ואמרה, את יודעת, אני זקנה, אני ממש ממש זקנה, אני מרגישה שאני הייתה בת 30. זאת אומרת, האנרגיה של המחשבה שלה שהיא זקנה, הייתה מאוד, השפיעה על האנרגיה הרגשית שלה, השפיעה על הגוף שלה, היא הלכה כפופה, היא הייתה חלשה, היא האמינה למחשבה הזאת, היא יצרה זהות, פשוט נזכרתי בה לפני יום. ולעומת זאת אני רואה אנשים שהם, אפשר לקרוא להם קשישים או זקנים, אבל הם מלאי חיים, חיות, סקרנים, חייכנים, והם הולכים ונהיים צעירים יותר במראה שלהם. כי הגיל, אנחנו תופסים את הגיל דרך החשיבה שלנו, אבל יש לנו, כן, אנחנו נצחיים. כלומר, האנרגיה הרוחנית שלנו היא לא מתכלה. ואתם תרגישו בשיעורים איך כוח הנוכחות שלכם עולה. מה זה כוח הנוכחות? אני אדבר על זה הרבה בקורס. זה האנרגיה הרוחנית, או האור הפנימי, זה הכוח שמחיה אותנו, מחיה אותנו. הכוח האלוהי שבנו, אין לזה באמת שם. אני לא, אנחנו נרגיש את זה, נחוש את זה. איך אני יודעת אבל שכוח הנוכחות כרגע חזק? אני רגועה. אין שום דבר שמלחיץ אותי, מדאיג אותי. אני מאוד מחוברת, גם חושית וגם אנרגטית, לגוף ועצמי. אנחנו נתרגל הרבה מדיטציות, אבל אתם תגלו שאתם לא צריכים, אתם לא צריכות, צריכים את המדיטציה בשביל להתחבר להווה, לרגע הזה, להגביר את כוח הנוכחות שלכם. וכשאתן מרגישות רגועות, זה אומר שהאנרגיה הרוחנית שלכן עולה. זה אחד מהסימנים. זה אומר שכלי התודעה, הגוף, הרגש והמחשבה עובדים יחד. זאת הסיבה שרבים מאיתנו מכורים לדרמה. כי זה הדרמה הרגשית, המחשבתית, מחשבות רגשיות. אני יכולה להיות במצב אני מאוד חלושה, עייפה, מכוח, ואז מישהו עולה לי במחשבה, מישהו שמאוד הרגיז אותי, ופתאום אני אש. מאיפה האנרגיה הזאת מגיעה? רק המחשבה על הבן אדם הזה שעצבן אותי, מכניסה לי אנרגיה. אני מתחילה לקלל, לכעוס, אני כולי אש. לפני רגע יכולתי להירדם, כמעט נרדמתי ופתאום נזכרתי במישהו. אנחנו לא מתבוננים על הקשר בין המחשבה והגוף, כי אנחנו בתוך זה. אין לנו את היכולת להסתכל על זה, וגם אם אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו חושבים שאנחנו מסתכלים על זה מהמיינד, מהשכל. אז איך מסתכלים הכרתית? אני לא מסתכלת על זה מבחוץ, על הרגשות והמחשבות, אלא מתוך החוויה, אבל זאת החוויה ההכרתית שהיא הנוכחות, היא הכוח האנרגטי הרוחני,
זה האור הרוחני שלנו, זה התודעה האחת. כשאנחנו מדברים על זימון, זימון מציאות, יצירת מציאות, מכוח המחשבה, כן. כי אני רוצה לחשוב מה אני רוצה לזמן לחיים שלי, אבל אני יודעת שהמחשבה היא מגדירה, היא עוזרת לי להגדיר את מה שאני רוצה לזמן לחיים שלי, אבל אני לא עושה את הזימון מכוח המחשבה, אלא מכוח התודעה וכוח הנוכחות. אז דבר ראשון אני אלמד אתכם לזמן בקורס מודעות וערות למצב ההכרתי שמאחורי המחשבות והרגשות והמצבים של הגוף. אנחנו נלמד לעשות את זה דרך ההשראה של הנוכחות. ופחות ופחות תהיו תלויות בחשיבה, אתן תראו איך אתן ממש חוות מצבים של הכרה, מצבים של ערות הכרתית, והאני, אותו אני שרגיל לייצג אותנו, האני הייצוגי, זה שמייצג אותנו, מייצג אותנו, את הבעיות שלנו, הוא חושב את המחשבות שלנו, הוא יהיה פחות ופחות דומיננטי, הוא יתמוך בנו. אנחנו נהיה בקשב עמוק לאותו מרחב. ואתם תקשיבו להתנגדויות, כי יהיו התנגדויות, יהיו הצפות רגשיות, יהיה כאב. וגם לזה אנחנו נקשיב מתוך ההכרה, לא מתוך המחשבה. כי יש מקום לכל רגש. לכל רגש יש מקום. תקשיבו לשקט, אנחנו נעשה תרגיל. ובו אנחנו מזמנות בתרגיל הזה דבר מאוד פשוט, מודעות לאני העמוק. אין צורך להבין ולשאול מה זה, המיינד רוצה לדעת מה זה אני העמוק, מה? לא. זה תרגיל שאנחנו נעשה אותו הרבה בקורס גרם המדרגה. פשוט תסתכלו על, כמו שמקודם הסתכלתם, בלי לתייג. ותמתינו למחשבה הבאה. בזמן שאתן ממתינות למחשבה הבאה, תקשיבו לשקט, ואז תשאלו, בלי לענות, מי מתבונן על המחשבה? מי מתבונן על השקט? בואו נתחיל. ואם עולות לכם מחשבות בראש, זה בסדר, תשמעו אותן. ותחזרו להקשיב לשקט. תרגישו את הגוף שלכם, איך הוא מגיב. מי מתבונן על השקט? מי מחכה למחשבה הבאה שתגיע? ואל תהיו קפואות, אתן יכולות להזיז את הגוף, זה בסדר. להקשיב לנשימה, תרגישו חופשיות, אתן תודעה חופשית.
נצחית. תן לו המחשבות שלכם, לא הגוף שלכם, לא הרגשות. אלו כלים נפלאים, מופלאים. נותנים לתודעה את המקום, את המרחב ליצור, להתבטא, לגלות. רק תאזינו להכרה הרואה, השקט, החי. מצב הכרתי הוא נם קוראים לו stillness. This is stillness. אבל זה מצב מאוד חי וזורם. אין לי מחשבות בראש. אין לי דאגות. אין לי בעיות. ברגע זה, כן? זה אומר שאנחנו יוצרים כאן עוגן חזק ובסיס וכוח להתמודד עם קשיים אמיתיים שמגיעים מבחוץ. הנוכחות נותנת לנו הרבה כוח אנרגטי, חוסן אנרגטי, להתמודד עם קשיים. במקום שנתקוף את עצמנו ונאשים את עצמנו על הקשיים שקורים לנו, אין לנו שליטה עליהם, אנחנו עונים להם בנוכחות. זה אומר שאנחנו פועלים מתוך כוח הנוכחות של התודעה. אנחנו נדבר על זה הרבה בקורס. אנחנו נתחבר ליהלום הזה, לאור הפנימי, שהוא אתם. בתחושה, בהרגשה, אתם תרגישו איך אתם צומחים, צומחות. וגם כשיש רגעים קשים ומאתגרים, זה בסדר. זה בסדר כי זה חלק מאיתנו. הקורס יהיה בימי שלישי ב-20:00 בערב. וכשאתם מצטרפות לקורס אתם מקבלות גם זכאות לחצי שנה להיות במרחב להתעוררות תודעתית. יש שם שיעורים חיים בימי רביעי. אז יהיה לכם גם שיעורים בימי שלישי וגם שיעורים בימי רביעי. ותהיה לכם גישה למדיטציות. אלה שיעורים שאני מקליטה מדי חודש. ומדיטציות שבעצם עוזרות, הן תומכות, הן נותנות השראה, מחזירות אותנו לעצמנו, לחושים שלנו, לכוח שלנו, לתודעה שהיא אנחנו. הקורס הזה הוא לא בא לעקוף את הבעיות. ובימי רביעי, כן, יש הקלטה, תוכלי לצפות בהקלטה, בשעה 20:00 בערב גם. סמנטה שואלת אם יש הקלטה בימי רביעי, אז כן. תוכלו לצפות בהקלטה של השיעור, וגם השיעורים של הקורס מוקלטים כך שתוכלו לצפות בקורס אחרי סיומו. זאת אומרת, גם שאחרי שהקורס מסתיים, תוכלו לחזור על השיעורים. ותוכלו להצטרף למרחב להתעוררות תודעתית בסיום הקורס. כך, להישאר במרחב הזה, מרחב של התעוררות הכרתית ותודעתית. כי זה חדש,
אולי זה לא חדש לאנשים שמתרגלים מדיטציה ומיינדפולנס, ואנשים שבאמת שנים ארוכות מתרגלים כלים רוחניים, אבל זה חדש. החידוש כאן זה שאנחנו לא מפרידים את הערות, את התודעה, מהיומיום. אנחנו לא לומדים את זה דרך טכניקות, אלא דרך הפנמה. ממש, אנחנו קולטים את זה כמו שפרח קולט אור, דרך השראה, הפנמת ההשראה, דרך החוויה של הגוף. קודם כל אנחנו, אני שואלת איך הגוף שלי מרגיש עכשיו? ואני גם לא, אתם תגלו שאתם לא צריכות לשאול את זה, אלא ממש לדעת, זאת ידיעה הכרתית, לא ידיעה מחשבתית. אנחנו נגלה את הכוח של התודעה ואת הכוח של המחשבה ההכרתית. לא המחשבה של האגו, אלא הכוח של המחשבה ההכרתית להביא שפע לחיים שלנו. אנחנו נפסיק להיות במאבק ובמלחמה עם עצמנו כל הזמן. כעסים, אנחנו ממש ממש נעמיק את האהבה לעצמנו, את האהבה הרוחנית לעצמנו והחמלה. אתם תחוו ממש ריפוי. כי הגורם לסבל הוא המחשבה. אם יש למחשבה כוח לזמן כזה סבל לחיים שלנו, יש למחשבה את הכוח לזמן את הריפוי דרך השילוב שלה עם התודעה. אם אתם יש לכם שאלות לגבי הקורס, אתם מוזמנות כמובן לכתוב לי בפרטי. אתם רוצות פרטים, אני אשמח לשלוח לכם. אז הקורס מתחיל בשבוע הבא ביום שלישי. כן, זו דרך חדשה, ישנה חדשה. אנחנו כל הזמן מתהוות, זה יש תהליך של התהוות, היקום לא פוסק להשתנות, הוא לא פוסק ליצור, הוא יוצר כל הזמן ואנחנו בזרם היצירה. כן, בהחלט, תקבלי את הקלטה, אני אעלה קישור להקלטה גם בפייסבוק, בעמוד שלי בפייסבוק. אז כן. וואו. אני אסיים את ההקלטה עכשיו. אני רוצה להודות לכם, רק אם יש לכם איזה שאלות.